יד אחים לכם שלוחה הנוער אחד בסליי. היי אדר. איפה? רגע, אם אתם רציניים בואו להכתרה של הרואה נחלי. אבל אתם מוכנים כי אחר כך מפריע הולכים. כולם הולכים זה לא סתם עוד הכרה תהיה כאן אווירה בחמישי לשלישי אז בואו כולם להכרה הולך להיות פשוט צצה כאילו אין לבנות מרוצה אז בואו כולם להכרה הולך להיות פשוט צצה כאילו אין לבנות מרוצה אין אדם הכתרה ואי אדם אין אדם אין אדם הכתרה ואי אדם אין אדם ממתקים, מכונות, הולך להיות שווה ברמות. ואם כל זה אמיתי, אז עכשיו תיקחו אותי. אנחנו לא סתם מבטיחים, יהיה מהסרטים. ועכשיו יורדים על השבטים. נבטים הם סתם קטנים, ניצנים עושה שרמות, וכולם שם זוגות. מעלות זה קצת חיים, מעפילים למה לדבר, וחיים דרים ויותר. הכתרה, בואו להכתרה, הכתרה, הכתרה, בואו להכתרה, הכתרה. עכשיו אם זה רציני אתם, אני, באים להכתרה עכשיו רואה עכשיו אם זה רציני אתם, אני, באים להכתרה של רואים עכשיו אם זה רציני